שלום וברכה לכולם, מועדים לשמחה שלא יקרנו נפלא ושמח שנזכה לעשות רצון השם מתוך שמחה ובריאות הנפש והגוף. היום ההילולה של בעל הפיל היועץ, רבנו הקדוש רבי אליעזר ורבי יצחק פפו, זכותו תגן עלינו כל ישראל אמן. הוא מביא בפיל היועץ, שם מביא מה שאמרנו בערב החג בשם הארי הקדוש, שמי שיהיה שמח כל חג הסוכות מובטח לו שיהיה לו שנה שמחה. אנחנו לומדים פרשת בראשית, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. אומר רבנו חיים ברבי משה בן עטר, רבנו האור החיים הקדוש, זכותו תגן עלינו ועל כל ישראל אמן. בראשית גם הכוונה ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, הכוונה לגן עדן וגיהנום שנברו קודם העולם, שזה בעצם גורם לאדם את היראת שמיים. זה שהוא יודע שיש שכר ועונש גן עדן וגיהנום, תלוי כל אחד מה הוא עושה, הדבר הזה זה בראשית ברא אלוקים, זה נברא לפני כן, וזה מרמז בראשית ברא אלוקים את השמיים, שזה קיום העולם, שעל ידי זה אדם זוכה להגיע ליראת שמיים, שיודע שיש שכר ועונש. עוד דבר מביא רבנו האור החיים הקדוש, עוד פירוש, שבראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, זה מרמז לזה שהרי יש לנו עולם הזה ויש לנו עולם הבא. הקדוש ברוך הוא נותן לצדיק קודם כל, בונה לו את העולם הבא שלו. אם הצדיק עושה יותר וכבר נבנה לעולם הבא, הוא נותן לו גם בעולם הזה. אומר רבנו האור החיים הקדוש, מהפסוק הזה רואים את זה, כתוב בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. שמיים זה דבר רוחני, זה מרמז על עולם הנשמות, זה הדבר הראשון. קודם כל הצדיק שהוא לומד ואדם עושה מצוות ולומד, דבר ראשון הוא בורא לעצמו את השמיים, בורא לעצמו בעולם הנשמות. אחר כך אם נשאר לו, הוא עושה יותר, אז גם את הארץ, הוא בונה לעצמו גם כאן בעולם הזה. שמזכנו לעובדו בלבב שלם, שנזכה לעשות רצון השם מתוך שמחה ובריאות הנפש והגוף, שיהיה לכולנו יום טוב וברך, מועדים לשמחה, יום בערב זה הושענא רבה, זה יום גדול, יש עניין להגיד את כל ספר דברים, לפני חצות, צריכים לסיים את זה לפני חצות, כי בחצות קורה החיתור, אנשים חושבים אני אתחיל את זה מאוחר, לא, העיקר של הלילה הזה של הושענא רבה, זה להגיד את הספר דברים, לפני חצות לסיים את זה, כי בחצות אז נעשה החיתור, שיהיה לכולנו פתקה טובה, ושנזכה לעשות רצון השם מתוך שמחה ובריאות הנפש והגוף, שיהיה לכולנו יום טוב ומבורך, מועדים לשמחה, פתקה טובה ובשורות טובות.